איזה טכניקה מדהימה, איזה קצב. טוב, זאת נחיתה פשוט רכה ומושלמת. בואו נראה את זמן התגובה, בואו נראה, וואו! מה יהיה לנו פה עכשיו? צרכה של 99 דציבלים! אין, אין, מקצוענית לגמרי האימה הזאת. אני בטוח שהם מגלים פה כמה דברים חדשים על עצמם. כן, כן, אפשר לראות שגם האבא עובד קשה.